אלא משהו, לא, אבל אני לא בוחר את זה, זה נכפה עליי, נכון? אתה הבנת? תחדד את מה דיברת עכשיו, תסביר. שבעצם אני לא באמת חווה שאני בוחר להגיד שזה טוב וזה רע, ושצריך לדעת להסביר. כי מה זה נקרא להגיד אני בוחר, פירושו, שאני חושב שיש לי את האופציה הפוכה. אז אם אתה חושב שזה הפוכה, זה לא אמור לקרוא לך להפגישה. תסביר את זה. שאני בוחר להגיד שזה טוב ואתה אדם מצליח, ואם אני לא אדם מצליח זה רע, ושזה מחויב שאני אצליח, ואם באמת הייתי חווה שאני בוחר, אז זאת אומרת שאני יכול לבחור באופציה הפוכה. כי אם אתה לא יכול לבחור אותה בהפוכה, אז אתה לא בוחר באופציה הזאת. אוקיי, ואם היית חושב שאתה, אם באמת היית חווה שאתה בוחר את האופציה הזאת ולא האופציה הזאת. אז לא היה לי רע מזה, כי אני זה שבוחר את זה. זה שבוחר את זה, מה אתה רוצה? אתה לא רוצה, תבחר אותה הפוך. לא, אני לא יכול לבחור אותה הפוכה, אז אתה לא בוחר. הבנת? כן. מסביר את זה. שבעצם אני חווה שהמחשבה נכפתה עליי, שאני לא בוחר להגיד שזה טוב וזה רע, ואני לא בוחר להגדיר מה זה אדם מצליח, ואני לא בוחר להגיד שאני חייב להצליח. אוקיי. אני לא חווה שאני בוחר. כי מה זה נקרא לחוות שאתה בוחר? שאתה ממש חווה שיש לך את האופציה הפוכה. שאני ממש רוצה, שאני רוצה את זה. אתה ממש אומר, אני בוחר את זה. יש לי את ההיפוך. אוקיי, אז מה עושים? אני רוצה להבין למה אני לא חווה שאני בוחר את זה. לא. קודם כל נבדוק האם אתה בוחר את זה. זה משהו ניסה לתקן אותך קודם. אז מה אתה? אתה כבר הגעת למסקנה שאתה בוחר את זה עכשיו. בוא נתחיל מההתחלה. כרגע המציאות היא, יש מציאות. יש שולחן, שולחן. יש אותך, יש. עכשיו אתה, יש לך בראש מחשבה. שאומרת, אני צריך להיות אדם מצליח, ואדם מצליח פירושו שככה וככה. בוא נלך לשורש. אני צריך להיות אדם מצליח. מאיפה המחשבה הזאת מגיעה? בוא נבדוק אם אתה בוחר אותה או לא בוחר אותה. עכשיו, עכשיו תביא משהו. אם תגלה שאתה לא בוחר אותה, זה גם יהיה לך טוב. כי אם תגלה שאתה לא בוחר אותה, אז השאלה תהיה האם אני יכול להשפיע על זה או לא. אם כן, אז אני בוחר אותה. ואם לא, אז אני לא יכול להשפיע, אז אין מה לרצות, אז נגמר השאלה. ניתן, זה לא דבר. העיקר שתגיע לסוף. אוקיי. אז מה, שצריך לבדוק אם אני בוחר את זה? לא, בוא נבדוק מאיפה אני מגיע. מהחינוך שקיבלתי. עכשיו אתה בגיל איק. אוקיי. אתה עכשיו חושב, יש לך בראש מחשבה. אני חושב שאני צריך להיות אדם מצליח. עכשיו, בתאריך הזה, בשעה הזאת, אתה חושב את זה? כן. למה אתה חושב את זה? מה התאריך היום? תאריך. עכשיו שנת 2023. יפה. עכשיו אנחנו... 2023, איך הגענו? הגענו, אתה ישנת. אנחנו ב-2011. אתה לא מותן, תבדוק בשעות, תחבר אותו עוד פעם. יש לי שעון. אז תכוון אותו. ואם... שעון, חשבתי אתה מכוון השנה. לא משנה, לא משנה, אותו דבר. עכשיו אנחנו... עכשיו אנחנו בתאריך מסוים בנקודה ספציפית בציר הזמן. ודרך אגב זה מתחבר למה שדיברנו בחוץ. נכון? אותו דבר. אנחנו עכשיו בעצם מנתחים למה הוא חושב... למה עכשיו? למה עכשיו אני חושב שאני צריך לדעת מצליח? למה? אז קודם כל נתחיל בשאלה בסיסית. האם... האם אתה חושב שמחויב שכרגע תחשוב את זה או לא? לא. אם אתה חושב שמחויב שכרגע תחשוב את זה, אז מחויב שאני אסבול מזה, מה זה בשאלה? לא, מה זאת אומרת? זה רק אפשרי שאני אחשוב את זה עכשיו. אוקיי, אז אם זה אפשרי שתחשוב את זה, אז למה אתה חושב? זאת אומרת, אפשרי שאני אחשוב שאני צריך את אדם מצליח, ואפשרי שאני אחשוב שאני לא אחשוב שאני צריך את אדם מצליח, ואפילו אפשרי שאני אחשוב שאני צריך את כישלון. גם זאת אופציה בעיקרון. ולכן השאלה לי שלדי, למה אתה חושב? למה עכשיו, ברגע הזה, אתה חושב שאתה צריך לדעת מצליח? מה גורם לכך? אולי משהו אחר מניע אותי והוא גורם לי לחשוב. אולי משהו אחר מניע אותי והוא גורם לי לחשוב. לא יודע מה זה אולי. מה אתה חושב? אולי. עכשיו, דרך אגב, זה גם עונה לשאלה שהוא ניסה לשאול בהפסקה. לא משנה בהפסקה. הוא אמר, למה היום מחשבות מציקות לו מהעבר? למה מציקות לו היום עכשיו מהעבר? כי עכשיו הוא חושב שאולי הוא לא מספיק בסדר. הוא אומר, מה שאתה אומר, אני חושב שאני בסדר. מי אתה חושב שאתה כל כך בסדר, לא היה מציק לך מהעבר. הם חושבים שאני לא בסדר. אתה חושב שאולי הם צודקים. ואתה חושב... להם, כי אני לא כמוהם. ואתה חושב שאולי הם צודקים. לא. לא חושב שאני אשכח הכל. אם היית בטוח בעצמך ב-100%, לא אכפת לך מבחינתך, זה כמו הקיר מדבר איתך. מבחינתך שכל הקירות פה יצעקו לך, לא אכפת לך. שיש אגורתי. הרעיון הוא
שעכשיו אתה, מסיבה כלשהי שקיימת עכשיו, אתה חושב שאתה צריך להיות אדם מצליח. בוא נבדוק למה. מה זאת אומרת לא יודע למה? אני לא יודע למה אני חושב שאדם מצליח. תקשיב, זה עוד יותר גרוע ממה שנדמה לך. מה אתה, מה זה אדם מצליח שמשיג את המטרות שלו? אבל אתה אפילו לא יודע מה המטרות שלך. אני יודע מה המטרות שלך, אני לא יודע למה אני חושב כך. איך יכול להיות לך מטרות אם אתה לא יודע למה יש לך מטרות? אתה לא יודע מה המטרה של המטרות. יש לי מלא מטרות, אבל אין לי מושג למה יש לי מטרות. אז אתה לא יודע מה המטרה. כי אם אתה אפילו לא יודע למה אתה רוצה להצליח, אז איך יכול להיות שיש לך מטרות? איך תהיה אדם מצליח? אתה יודע, אתה מבין, אתה יודע למה אתה לא אדם מצליח, כי אתה אפילו לא יודע למה אתה רוצה להצליח. אתה יודע מה אדם אמרתי שם? כן. מה אדם אמרת? שאם אני לא מבין אפילו מה המטרות שלי, למה אני רוצה להצליח? אז אני לא יכול לזה. כי לא ברור לך מה המטרה בכלל. אתה אפילו לא יודע מה אתה רוצה בכלל, אתה אפילו לא מבין. למה יש לי מטרה להגיע לשם? למה יש לך מטרה להגיע לשם? לא יודע. מה אתה רוצה? זה נקרא שיש לך מטרה? כן, אבל יש לי מטרה, אבל למה אתה רוצה את זה? לא יודע, אין לי מושג. אז אני משוגע. אתה כל כך סובל בגלל, אתה כל כך סובל בגלל משהו שאתה... זה לא סוף העולם. אתה כל כך סובל בגלל משהו שאתה אפילו לא יודע למה אתה רוצה אותו. זה נראה לך הגיוני, הרבה יותר גורם מה שזה נדמה. למרות שזה גם הרבה יותר טוב. כי אם אתה באמת תשתכנע שאתה לא יודע, אתה תגיד, רגע, מה אכפת לי? בכלל לא יודע למה אני רוצה את זה. מה זה אכפת לי בכלל? אז אני לא רוצה להצליח, לא רוצה שום דבר, מה אכפת לי? זה עוד יותר טוב. אז זה מה שאמרתי בהתחלה, שמצד אחד אני מרגיש שאני יודע, שכאילו אני לא יודע למה אני רוצה להצליח. אבל אתה בטוח שאתה רוצה. נכון. יפה. זאת אומרת שאתה לא באמת לא יודע. תקשיב, תסוק את הראש בקיר, לא רוצה. למה אתה לא רוצה? למה שאני ארצה? לא יודע, סתם. מה, אני משוגע, אני עושה דברים סתם? כן, אתה עושה סתם, אתה מחבלי לדעת. אני לא רוצה, אם אני לא יודע למה אני לא רוצה. אוקיי. אתה רוצה להצליח? כן. למה אתה רוצה להצליח? לא יודע. אוקיי, אז אל תצליח. לא, מה זאת אומרת? אני חייב להצליח. רגע, למה? מה ההבדל? אם אתה היית, אם היית חווה שלהצליח מביא לך תועלת כמו לצפוק את הראש בקיר, לא היית רוצה להצליח, נכון? זאת אומרת, שאתה, על שניהם אתה אומר שאתה לא יודע. זאת אומרת, רגע, איזה תועלת יכולה לצמוח לי לרקוד סתם? שום תועלת, למה שאני אעשה? אבל מלהצליח יכולה לצמוח לי תועלת. זאת אומרת, שאתה לא באמת לא יודע למה. יש לו תועלות שם, שאני לא שווה עליהם. יש משהו, כאילו זה לא שווה אצלך. כשאתה לא יודע למה, אתה לא עושה, אתה לא רוצה. אם אתה באמת לא יודע. ואם אתה עדיין ממשיך לרצות את זה, זאת אומרת שאתה חושב שיש איזו סיבה. לא, אני חייב מיליון סיבות, כי אני רוצה כסף, כי אני רוצה... לא, רגע, אבל שאלנו, מה אני? אתה רוצה להיות אדם מצליח, כי אתה רוצה כסף. כן. אתה חושב שאם תצליח, יהיה יותר כסף. נכון. אוקיי. אני אעשה את זה קשור לאדם מצליח. אז תגיד, אני רוצה כסף, מה זה קשור לאדם מצליח? אם אתה מצליח, איך אני יכול לבקש מלא אדם מצליח? מה, נזכה בלוטו? אם תקבל מיליון נזכה בלוטו, בלוטו תרצה להצליח? רגע, אם תהיה אדם מצליח, הבנתי, זה עובד מבחינתך, אדם מצליח פירושו זה שהצליח להרוויח כסף. חלק מזה. בוא נניח. זאת אומרת שכשאתה אומר אני רוצה להיות אדם מצליח, אתה בעצם מתכוון, אתה לא מתכוון אני צריך להיות מוגדר כאדם מצליח. אתה אומר אני רוצה להצליח, להרוויח את הכסף. אז מה אכפת לך מה חושבים עליך אחרים? אם באמת מבחינתך להיות בן אדם מצליח, זה לא הסטטוס. זה תכלס, הרווחתי את הכסף או לא הרווחתי. אם זה באמת המשמעות של אדם מצליח עבורך, ואין משמעות למה חושבים, אכפת לי מה חושבים, הצלחתי להרוויח או לא הצלחתי להרוויח, אז מה אכפת לך מה צחקו? אני כן אתה חושב שזה יגרום לכך שלא תרוויח, אבל בעיקרון זה לא אכפת לך מה צחקו. לא, אני חושב שזה יכול לגרום לכך שאני לא ארוויח, כי אם אני לא אוהב את עצמי, אני לא רוצה להמשיך לעסוק במה שאני עושה, ואז אני לא אצליח בתחום שרציתי לעשות. למה שלא תאריך את עצמך? אתה חושב שזה יכול לתת לך כסף? תעשה את זה, מה זה קשור? מעריך את עצמי, לא מעריך את עצמי. אם אתה חושב שזה יכול להביא לך הכנסה, וזאת האלטרנטיבה הטובה ביותר שלך, תעשה אותה. זהו. מה אכפת לך אם הם אוהבים, לא אוהבים, צוחקים, לא צוחקים, מה זה נראה בכלל? זה כסף. מה אתה אומר? עכשיו, למה אתה לא חושב את זה? כי אתה לא מפוקס. מה אני רוצה? אני רוצה את הכסף? רוצה שהם יאהבו אותי? אני רוצה לאהוב את עצמי? מה אני רוצה בכלל? תגיד, אני רוצה את הכסף. עכשיו, אני חושב שזה יקדם לי את המטרה? כן או לא, זה הכל. יקדם, עושה, לא מקדם, לא עושה, זה הכל. בסוף אני רוצה להרגיש טוב. אתה יכול לשמוע את זה? לא.
לא יודע, אמרת שאתה רוצה, לא, אני רק אומר קודם כל, תתחיל להיות מפוקס. אם אתה רוצה להבליח את הכסף, עכשיו אתה חושב שאם תעשה טסט ותעמוד ויצחקו עליך, אתה חושב שזה יקדם אותך? אבל רק הכסף מעניין אותך, לא אכפת לך מה חושבים עליך. אכפת לך מה חושבים עליך? אם אתה אומר שאתה רוצה להיות אדם מצליח, כי זה, כי להיות אדם מצליח פירושו להצליח להרוויח כסף, אז מה אכפת לך מה חושבים עליך? או שאולי אתה רוצה את הכסף כדי שיחשבו עליך. גם יכול להיות. אז אתה אומר, עוד פעם חזרנו לזה שאתה רוצה שיחשבו עליך, ואז עוד פעם, למה אתה רוצה שיחשבו עליך? מה הכי חשוב לך? להרגיש טוב, הבנו. בסדר. מעבר לזה, מה הדבר, הדבר הכי חשוב? זאת אומרת, אם יהיה לי אותו, אני ארגיש טוב. אם לא יהיה לי אותו, אני ארגיש טוב. מה זה? כסף? כבוד? מה אתה רוצה? אני רוצה להיות מרוצה מהמציאות עם השני.